שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב ואנחנו בתוכנית האקטואליה שלנו, ואיתנו היום אורח די מפתיע, יגאל מימון, יגאל מיכאל מימון. שלום לך יגאל. צריך לומר בחינת גילוי נאות, אנחנו מכירים כמה וכמה דורות אנחנו מכירים, נכון? עוד מהימים ששנינו היינו צעירים בירושלים. והייתי אומר, אנחנו מכירים, ואני מוכרח לומר שאנחנו מכירים גם מהפנתרים, לא חשוב, לא נפרט, ואני רוצה לחזור איתך לימים שאתה בסיירת מטכ"ל, ואתה נמצא באותו מחזור עם בנימין נתניהו, נכון? אמת? נכון, באותו צוות. באותו צוות אפילו, וגם אני זוכר משהו מהימים שגם הצלת אותו? אני הייתי אחד מארבעת הלוחמים שהצילו אותו מתביעה בתעלת סואץ, באותו מבצע מפורסם שבו הוא נפל למים ומשינו אותו מהמים, וכן, הרבה זמן לא ייחסתי לזה חשיבות, אבל ראיתי שהוא בינתיים נהיה ראש ממשלה, אז יש לי חלק אולי בהצלת ראש ממשלה לעתיד, כן. תאמר לי, וביבי עצמו זוכר לך חסד נעורים זה? את חסד נעורים זה הוא במקרה זוכר, הוא אפילו ציין את זה בספר שלו, והוא כתב על זה, והזכיר אותי ואת ישראל ניר מקיבוץ אילון, בתור שניים מתוך המצילים. היינו 4 בסך הכל. היינו 3 על הסירה ו1 במים. 3 בסירה אחת ו1 במים, יפה מאוד. אתה זוכר את 3 בסירה אחת? ודאי. תאמר לי, זה רק מלמד כמה אנחנו זקנים שנינו. תאמר לי בטובך, אם אתה היום מרים טלפון ללשכה ומבקש פגישה איתו, הוא פוגש אותך? בהחלט, נפגשנו לא מזמן, לפני חצי שנה בערך. מה היה בפגישה הזו שנפגשתם? זו הייתה פגישה שאני הבאתי לדיון צוות שהקמתי בניסיון לארגן איזשהו כנס או איזה מתווה לחזון חדש למדינת ישראל, בכל מיני רפורמות, משטריות וכו'. וישבנו, נפגשנו איתו 3 אנשים שאני הבאתי לפגישה. יכולתי גם להגיע לבד לפגישה, אבל היה לי חשוב לקדם את הפרויקט ופחות להיכנס לעניינים של הקשר האישי בינינו, ונפגשנו, גם דיברנו, הייתה פגישה שנמשכה כמעט 2 שעתיים. זה היה לא מזמן, הוא גם מתקשר אליי כמה פעמים, כן, אנחנו בקשר. יפה, שמע, אתה אמרת בכמה הזדמנויות, אבל גם לי בשיחה מקדימה, אמרת שאנחנו היום כבר נמצאים בתוך מלחמת אזרחים. בעיניי, מלחמת אזרחים זה שאזרחים יורים אחד על השני. ונדמה לי שמה הם עושים? יורים אחד על השני. יורים, יפה. נדמה לי שזה טרם. נו, תגיד לי, למה אנחנו כבר... אז אני באמת רוצה להציג פה משהו, שאני אתחיל מהסוף, שאני הולך להראות שבעצם מלחמת האזרחים המיוחדת שלנו היא מאוד מיוחדת בזה שאנחנו, אני חושב שהתוצאה שלה תהיה שאנחנו נלך עם או נלך בלי ונרגיש עם, כמו שאומרים ללכת בלי ולהרגיש עם. אני אומר שזה חסדי שמיים, מלחמת האזרחים אצלנו, לפי כל המאפיינים הקלאסיים, נמצאת פה כבר להערכתי כמה עשרות שנים, אנחנו בתוכה כבר. והסיבה שאנחנו לא שמים לב אליה, היא בדיוק מה שאתה אמרת, שאנחנו לא רואים ברחובות ויריות ברחובות וקטל, אבל כל המאפיינים האחרים קיימים, ציינתי אותם אפילו בחומר ששלחתי לך, מאבק בין 2 מחנות, על כוח, על עמדות שלטון, על רעיונות, על חזון, וזה רק על פני השטח, אבל אותו מאפיין בולט וחשוב לא קיים לכאורה, אז אני טוען שהוא בעצם כן קיים. רק שאנחנו לא מבינים איך המשוואה הזאת עובדת, זו משוואה אחת גדולה שמתרחשת בכל ארץ ישראל, ואותו רכיב של שפיכות דמים וקרבות ברחובות מבצע צד שלישי שהוא לכאורה או כביכול לא חלק ממלחמת האחים הזאת, אבל הוא כן חלק ממלחמת האחים הזאת. ואני חושב שכבר ברור למי אני מתכוון. אני מתכוון לפרטנר במרכאות כפולות, הפלסטיני, אם זה ברש"פ ואם זה בחמאס ואם זה פרעות לוד, הם ממלאים את הפונקציה הזאת של הקטל,
ואני אומר שתודה לאל שהקדוש ברוך הוא חסך מאיתנו קטל הדדי בין יהודים, ואם זה קורה, זה קורה באמצעות צד שלישי. לכן אני באמת קראתי לאותו מאמר שלחתי אליך, הכותרת שלו היא מלחמת אחים, מלחמת אזרחים ומלחמה בינלאומיים. שלושת הדברים נפגשים ביחד אצלנו עכשיו. אוקיי. עכשיו תגיד לי, מיכאל, אני מבקש ממך לצייר לי מה שקורה עכשיו, מהו הדבר שקורה עכשיו, שהוא הופך את מה שקורה למלחמת אזרחים. תראה, אני חושב שעכשיו זה כמעט ברור, אנחנו רואים אפילו את ההתנגשות, לכאורה בלתי נמנעת, בין הרשויות שלמעשה מייצגות למעשה שני מחנות, אבל כפי שאמרתי, הסיפור הזה נמשך כבר לדעתי 30 שנה, נכון אמר דוד פסיג, פרופסור דוד פסיג, שרצח המנהיג היה בהחלט איזשהו תמרור שמאפיין מלחמות אזרחים אחרות, כמו שהיה בארצות הברית, וכמו שהיה במהפכה הצרפתית של חיסול המונרך, לואי ה-16. מיכאל. אנחנו רואים פה שני מחנות שעד היום לא הגיעו לעימות הזה, ואני, כפי שאמרתי בשיחה איתך, אני מאמין שיש חוקיות בהיסטוריה, ואני זיהיתי חוקיות דומה, אבל אני אדבר על זה אחרי זה. אנחנו רואים פה שתי מחנות ברורים מבחינת המאפיינים החברתיים שלהם, הסוציו-אקונומיים, התרבותיים וכו'. בצד אחד יש במה שנקרא, מה שהפרופסור קימרלינג תיאר בזמנו בראשי התיבות החוסל, ומצד שני מה שאני קורא עמך ישראל, ואבישי בן חיים קורא ישראל השנייה. אני לא אוהב את הישראל השנייה כי אתם כולם ישר חושבים על העניין העדתי. לדעתי בישראל השנייה יש שוויון 50% בין כל העדות, שוויון מוחלט. במחנה השני אין את השוויון הזה. אם הוא קיים בהקשר העדתי הוא 80-20, זה לפי כל מיני סקרים שנעשו. מיכאל, אני מצטער, שמע, עברו כבר 7.5 דקות ואני מודיע לך, נותרו לנו 2.5. תגיד לי, במה המלחמה? אנחנו מתקרבים ב10 דקות ואז נצטרך להיפרד, צר לי מיכאל, אבל תענה לי בטובך, ואני זוכר אותך כאדם שיודע להגיד את דעתו ממש. תגיד לי, במה זה מלחמה, מה שמתרחש היום? גמרנו, הרקע ברור, תן לי תשובה לשאלה. אני אגיד לך במה זה מלחמה. בבקשה. באמת זה מלחמה, כי אתה רואה פה שני מחנות שלא מסכימים על דרך, על חזון, על שאלות יסוד. אני טוען ששאלות היסוד האלה נדחקו אל מתחת לשטיח. אוקיי, ובמה זה מלחמה? ויכוח על דעות, מיכאל, ויכוח על דעות ועל רעיונות, אני אפסיק אותך, לא יעזור. במה זו מלחמה, מיכאל? זה גם דעות וגם כוחניות, יש פה גם שאלות של כוח, של מוקדי כוח, של ממסדים שהתמסדו ושל ציבור שבחר בדרך מסוימת שהיא לא קשורה לאותו מחנה ששלט במשך רוב הזמן עד עכשיו. אפשר לתאר אותו כיפה הבלורית והתואר, כי זה איזשהו מין שם כללי. אני אוהב את השורה הזאת מהשיר של חיים גורי, לעומת המחנה האחר שאני קורא לו עמך ישראל, שהוא תרצה לקרוא לו הפלבאים לעומת הפטריקים, תרצה לקרוא לו הפופולרס לעומת האופטימטים של מלחמת האזרחים ברומא. זה הסיפור. יש המונים, מסות שהתעוררו, התחילו להבין שיש פה איזשהו תהליכים שהולכים לכיוונים לא טובים או לא טובים לפי ראותם, לגבי הדרך שהמדינה הולכת בה. אם במשוואה הזאת של יהודית ודמוקרטית הם דוחפים את הדמוקרטית ואת היהודית קצת שמים בצד, במחנה שאני אומר לא, קודם כל מדינה יהודית שהמשטר שלה הוא דמוקרטי. בסדר, מיכאל, הוויכוח ידוע. אוקיי, שאלה אחרונה לי אליך, ואנחנו נפלוש טיפה מ10 דקות, אם כי בקונטרול אתה לא יודע מה יעשו לי. אני רוצה, אתה אמרת לי כך בשיחה מקדימה, מזל עשה לנו הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו במעין שלב התבגרות מבחינה לאומית. ואני שואל, ואתה דיברת על הקונפליקט של היום. אנא, הסבר בזה, מיכאל, אני מבקש לך בקצרה וממוקד. כן. זה תהליך שנמשך כבר עשרות שנים, מאז הקמת המדינה ולפניה. אומה מתחדשת
כל אומה שעוברת את התהליכים הדומים שלנו, אם זה האומה האמריקאית בזמנו ואם זה הצרפתים במהפכה הצרפתית, אנחנו מהבחינה הזאת דומים להם, אנחנו אומה שהיא מתחדשת, אמנם היא עתיקה, אבל היא גם חדשה, עובר תהליך התבגרות, אנחנו בגיל 17 בערך, נער מתבגר, מלא בפצעי בגרות, מלא בהורמונים, מבולבל, מחפש את זהותו, רוצה לדעת מי הוא ומה הוא, והוא עכשיו מתקוטט, וההתקוטטות הזאת היא קורית, במה הוא עשה לנו חסד, ולזה לא אמרת, ואני חייב להוסיף את זה, שלאורך כל השנים, המחלוקות הפנימיות שתמיד היו, נדחקו, כי היה לנו איום חיצוני של אויב שאיים עלינו. מאז האביב הערבי, השתנה המערך הגיאופוליטי מסביבנו, אין צבאות ערב שמאיימים עלינו ממש על הגבול, וכאילו אומרים לנו משמיים, רבותיי, יש לכם עכשיו קצת זמן, תריבו, תתקוטטו, תסיימו את הוויכוחים האלה על זהות, על משטר, על שיטת בחירות, על היחס לשטחי ארץ ישראל, התנחלויות, היחס למיעוטים, כל השאלות האלה חייבים להיגמר, ואנחנו צריכים לעשות את זה בשלב הזה, ואני אומר שכתוצאה מהדיון הזה, אנחנו נצא חזקים יותר, כמו שיצא ארצות הברית ממלחמת האזרחים שלה, כמו שיצא רומא מהרפובליקה שהפכה לקיסרות, וכמו שיצאה האומה הצרפתית מהמהפכה הצרפתית לאימפריה. מיכאל, שמע, דבריך, גם כשהיית צעיר ובמובן הזה לא השתנית, תמיד היו ייחודיים, שונים ואחרים ומקוריים, גם היום אתה כך, ואני חושב שאנחנו נקיים עוד שיחה, אבל השיחה הזו לא תיגע בפוליטי של ימינו בכלל, אני רוצה להעלות זיכרונות איתך ביחד מימי הפנתרים ההם בירושלים אז, של שנות... ימי הבוהמה. כן, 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 אותם ימים שקראו לזה בוהמה, בסדר. ומעניין לראות האם נשמר הקו שלך מאז ועד ימינו, אבל זה אנחנו לא נעשה היום. תודה רבה לך, יגאל מיכאל מימון, אני מודה לך מאוד, ותודה רבה לכם גבירותיי ורבותיי שהייתם איתנו, שלום, ביי ביי ולהתראות.